היום אנחנו נמצאים אחרי חג יום כיפור, היום הקדוש הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנה, שהרב שלום אתמול אמר, היינו, ברוך השם, זכינו לעשות את היום כיפורים הזה עם הרב שלום ארוש, והוא אמר לנו דבר יפה. הוא אמר כל שנה, הוא, לפני תפילת הנעילה, הוא עושה לנו שיעור יפה של התעוררות, ואומר לנו על מה לעשות תשובה. וברוך השם זכינו הפעם שהוא אמר לנו על מה עם ישראל צריכים לעשות תשובה, שאנחנו לא מספיק מאמינים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. על זה אנחנו צריכים לעשות תשובה. שאנחנו גם צריכים לראות את זה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, כל הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, שזכינו גם להיות אצל הרב ראובן אלבז, והוא אמר, הלוואי שימשיכו כל הניסים האלה, שהשם יראה לנו כמה את אהבתו, שהוא מראה לנו, ברוך השם, שמעיפים עלינו 400 טילים, וערבי אחד מת, ושום יהודי לא נפצע, לא נפגע, ברוך השם. וזה מראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אז הוא אומר, על זה צריך לעשות תשובה, שביום הכיפורים, זה אנחנו צריכים לעשות תשובה, שלדעת שהקדוש ברוך הוא תמיד אוהב אותנו, ושמח בנו, שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. וגם מכל החגים האלו רואים כמה שהשם יתברך אוהב אותנו. שמעתי היום חידוש יפה שמראש השנה עד יום הכיפורים זה 10 ימים. שהשם נותן לנו זמן לעשות תשובה, וביום הכיפורים זה יום שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנה לכפר לנו את כל העוונותינו. רק מי שבא לעשות תשובה, השם יכפר לו את הכל. אז שמעתי חידוש יפה שעכשיו מיום כיפור עד שמחת תורה זה גם יוצא 10 ימים. שזה כמו 10 ימים שמראש השנה עד יום הכיפורים. שהקדוש ברוך הוא עוד פעם נותן לנו עוד פעם סיבוב של 10 ימים. זה 10 ו10, ועוד פעם בשמחת תורה תשמח. עכשיו תרקוד ותשמח עם האוכל והשתייה, והשם יכפר לך את כל העוונות. אז כאילו יש פה שתי סיבובים של כפרת העוונות, ברוך השם. שהשם אוהב אותנו, כן? אז רואים מהחגים האלה כמה הקדוש ברוך הוא שמח בנו. ולכן רבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן, שהיום הזה נקרא שם השם. תודה רבה. שהיום הזה נקרא שם השם, שבו מתגלה שם הקדוש ברוך הוא בעולם. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא חיפר לנו את כל העוונות ביום כיפורים, אז עכשיו מתגלה כבוד השם יתברך בעולם. וכאן הוא מסביר, רבי נחמן מסביר כאן על ידי משל כזה, שהצדיק הוא מוכרח לעשות תשובה בעד ישראל. דהיינו, כשיוצא אחד חוץ לשורה ופורק עול, אז הצדיק מוכרח לעשות תשובה בשבילו. על פי משל, הוא אומר שהצדיק תמיד מוכרח לעשות תשובה בעד עם ישראל. על פי משל, איזה משל? פעם אחת נסעו שתי אנשים עם סוס מבועל ומשוגע. ככה רבי נחמן אומר, פעם נסעו בעגלה, שתי אנשים עם סוס מבועל ומשוגע, ונסע אותם הסוס והשליחה מן העגלה. והסוס הזה משוגע, אמרנו, הוא נסע מהר והעיף אותם מהעגלה. עמד אחד והתחיל להקות את הסוס באגרוף והיכה אותו הרבה. אז אחד מהאנשים האלה עמד והתחיל להרביץ לסוס הזה. מה אתה מעיף אותנו מהעגלה? אז השני, החבר של השני צחק עליו, אמר לו, מה יועיל לך? הרי כואב לך היד, הסוס לא כואב לו. לך כואב היד, מה אתה צריך לעשות? תיקח רצועה ותתחיל להרביץ לו לסוס הזה. אז אותו אחד לקח את צועה ממש חזקה, התחיל להרביץ לסוס, ואז הסוס בכלל, זה התחיל לקוב לו, אז הוא התחיל להשתגע יותר, הוא התחיל לרוץ, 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 עד שהוא הגיע לאיזה ביצה, מכניס אותם בתוך הביצה עם העגלה שלהם. אז רבי נחמן אומר, אז רואים שזה גם לא יצא טובה. אז אמרו לו, אולי תיקח חבל יפה, ותקשור את הסוס לאיזה עץ, ותקה בו הרבה, ואז הוא לא יברח לך, הוא לא יזרוק אותך לביצה, וככה תלמד אותו, את הסוס תלמד אותו לקח. אז הוא אומר, ועשה כך והיקה את הסוס הרבה ונתייגע. הבן אדם הזה שהיקה את הסוס, הוא התייגע, הוא אומר, וואו, כמה אני מרביץ לנו, ואז מה יצא מפה? וראה שגם זה לא יצא טובה, כי אינו כדאי הסוס כולו בעד ההגיעה והקוצר רוח שיש לו על ידי ההקעה. אז הוא אומר, זה גם לא שווה, אני ארביץ לו כבר, אני מתעייף. אז הוא אומר, מה העצה הכי טובה? אני אקח רובה ואירה בו. הוא אומר, אז גם לא כדאי. למה? כי זה יצייר אותו, כי יחסר לו הסוס הזה, כאילו הוא אומר, חבל, אני השקעתי עליו הרבה הרבה כסף. אז הוא אומר, זה גם לא שווה שאני אירה על הסוס הזה וירג אותו, זה גם. אז הוא אומר, שהוא ראה שגם זה לא יצא טובה. אז הוא אומר, כך כשאחד יוצא לחוץ ולא מתנהג כשורה, שבן אדם חס ושלום יוצא לחוץ ולא מתנהג כשורה,
אין יכולים למצוא עצה מה לעשות לו, כי היה אפשר להעניש אותו בעצמו, או על ידי שליח או באופן אחר, אך כל העונשים הם נוגעים להצדיק בעצמו. אז הוא אומר, אין לך כל כך עצה טובה, כי הוא אומר, כל העונשים שתעשה, זה יהיה צר בסוף לצדיק. למה? הוא אומר, כמו שהקדוש ברוך הוא, בכל צרתם לא צר, כל צר שיש להם ישראל, בכל צרתם לא צר, הקדוש ברוך הוא מצטער איתנו. הוא אומר, אותו דבר, הרי הצדיק, אז הוא אומר שבן אדם מתאווה מארבע יסודות, אש, רוח, מים, אפר. וכל הארבע יסודות נמשכים מיסוד הפשוט, שהוא מבחינת הצדיק, יסוד עולם. אז הוא אומר שהכל נמשך מהצדיק, אז הוא אומר, הצדיק ממשיך, בעצם מרגיש את הכל. אז הוא אומר, מה זה יעזור לך? הוא אומר, לכן, כמה שתצער את הבן אדם, זה יצער את הצדיק. לכן מוכרח הצדיק לעשות תשובה בשבילנו. הצדיק האמת, רבי נחמן, כל הצדיקים הגדולים, כן, הצדיק הגדול, שהוא צדיק יסוד עולם, הוא כל כאב שכואב ליהודי בגלל ההבנות שלו, שהם צריכים להניש אותו, זה כואב לצדיק, לכן הוא מוכרח לעשות תשובה בשבילנו. ולכן, אז הוא אומר כאן, אז הוא אומר, בגלל שזה גם נוגע לצדיק, גם לקדוש ברוך הוא, אז כשמו משותף בשמנו, נמצא שכשנתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל ביום הכיפורים ואמר, סלחתי כדבריך, אזי כביכול נתגדל שמו יתברך המשותף בשמנו. ועל כן נצטווינו תכף אחרי יום הכיפורים על שבת, כי שבת שמה דקוצה ברוך הוא, ועל כן קוראים מחרת יום הכיפורים שם השם, כי אחר המחילה והסליחה נעשה ביום הכיפורים, שנעשה ביום הכיפורים נגדל שם השם. כשהקדוש ברוך הוא סולח לנו את העוונות, ומחפר לנו ואומר, סלחתי כדבריך, אז ושמו משותף בשמנו, אז כביכול נתגדל לשם הקדוש ברוך הוא בעולם. כן, ואז הוא אומר, לכן אחרי יום הכיפורים גם, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו על השבת. ששבת, זה שמה דקות שברוך הוא. בקיצור, אז זכינו, זה יום כזה קדוש ברוך השם, שזכינו ביום הזה, ולמדנו עוד דבר יפה, ביום הזה, שקמה הכוח של יהודי אחד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל היה בדברו. לומדים גם מהיום הזה כמה כוחו של יהודי אחד, כמה יש לו כוח, שמה? הרב שלום אמר שפעם אחת אחד הצדיקים, לא זוכר מי זה היה, אבל השם טוב או רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שהוא לא התחיל את התפילת הנעילה. עד שהוא אמר, עכשיו נתחיל. אז שאלו אותו, למה לא התחלת ישר את תפילת הנעילה? אז הוא אמר, בגלל שיש איזה יהודי אחד שעשה תשובה באמת והתחיל לפקוד לקדוש ברוך הוא, וממש הוריד מאוד, והוא בעצם פתח שערי שמיים, ועכשיו אנחנו יכולים להתפלל תפילת הנעילה שיהיה לנו את כל התפילות. אז רואים שכוח של יהודי אחד באמת, תפילה אחת מעלה את כל התפילות, כמו שרבי נחמן אומר בתורה, צדיק ח', בהתחנן לשם בעת ההיא לאמור, מה הכוונה? שיהודי, תמיד יהודי צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא על כל דבר בחיים. אבל לפעמים צריך את התפילה מהלב, את התפילה האמיתית מהלב, החזקה שהיא מעלה את כל התפילות בעצם. לפעמים לא כל תפילה עולה מיד. שום תפילה לא נאבדת, אבל שהיא תעלה מיד לקדוש ברוך הוא, שהיא תענה, לפעמים זה צריך את הלב שלנו, שיהיה תפילה מהלב. אז הוא אומר, תפילה של יהודי אחד מעלה את הכל. וגם שמעתי סיפור יפה, עוד סיפור יפה, גם על הבעל שם טוב הקדוש, שפעם אחת היה תלמיד שלו שהיה לו מפעל יין, של התלמיד הזה היה מפעל יין והוא פעם אחת אמר לשתו בילדים, כאילו כל שנה הוא היה נוהג לנסוע לבעל שם טוב הקדוש, נוהג לנסוע אליו לבעל שם טוב הקדוש להיות אצלו ביום כיפורים, כי הוא היה גר בכפר של גויים, יש שם הרבה גויים, ולא היה לו אפילו מניין. אז טוב, אותו יהודי התארגן, וזה אמר, וואו, אני ממש צריך להתארגן, לנסוע, איך שאומרים, איזה יום לפני, לכיוון מזיבוז, לעיירה מזיבוז, לבעל שם טוב הקדוש. והוא ארגן את אשתו, את הילדים, את האוכל, את השתייה לדרך, את כל הדברים. ומה שקרה, הוא נסע, כמעט והגיע לדרך, וכבר הגיע למזיבוז, פתאום הוא נזכר, שהוא שכח לסגור את המפעל שלו. הוא השאיר את המפתח שם, והוא שכח לסגור. ונשאר אפילו הדלת נשארה פתוחה. ואז הוא אמר לאשתו, אין לי בעיה מצד הכסף, בסדר, אם יבואו גויים ויקחו וישתו מהיין שלי,
מהיין, יין שרף וכל הדברים, אין לי בעיה שאני אפסיד כמה אלפים לכבוד יום הכיפורים הקדוש, שזה יום כזה קדוש, שאני אמן, לא אתפלל במניין, ובפרט עם צדיק כזה גדול. אין לי בעיה לאבד את זה. אבל הבעיה היא אחרת. שהם יגעו במפעל של היין, שהם יגעו ביין, היין יהיה נסך, ואז הוא לא ידע באיזה יין הם נגעו. כל המפעל יהיה נסך, הוא לא ידע מה, הוא, הכל יהיה שם נסך, אז הוא לא ידע כבר, כאילו, מה לעשות, אפילו עם הכלים, כאילו, הכל יארס ויאבד, ולא יהיה לאנשים, איך שם אפילו גפן, או יין לשתות בחג סוכות. ולכן, הוא אמר, אני חייב לחזור למפעל, נעשה את זה ממש, הוא עשה חשבון לעצמו, אם אני אשא עכשיו לבד, אני אשאר את אשתי ואת הילדים פה, באיזה דירה ככה ליד הבעל שם, טוב, אני אשא מהר, אסגור מהר את המפעל ואחזור, אני אספיק להגיע. כך הוא עשה לעצמו חשבון, הוא אמר לי, אשתו וילדים, אתם תהיו פה, וכל בסדר, אני ארוץ מהר, אשא עם הסוס והעגלה, יגיע למפעל, יסגור, יחזור. אמרו לו, בסדר. אשתו אמרו לו, וואי, אני מפחדת, שואל אותי, אבל אמר, טוב, בוא ננסה. הוא נסע לשם, ועכשיו הוא הגיע למפעל שלו, פתאום מה הוא רואה? ליד הדלת של המפעל, מי מחכה, לא פחות ולא יותר, הפריץ של העיירה. הפריץ של העיירה. אמרו לו, או, איפה היית? חיכיתי לך, אני לא נכנסתי בפנים, אני חיכיתי לך שתבוא. אני כל כך רוצה לשתות, תביא לי יין מיוחד וזה, והוא לא יכול להגיד לפריץ לא, כי זה יהיה סכנה של נפשות כבר. יגיד לו, מה זה, אנחנו נהרוג אותך, מה זה, אי אפשר להגיד לפריץ לא. הוא אמר, טוב, אני אתן לו כוס ויסע. ואז הוא נותן לו, הוא נותן לו כוס יין, ככה יין משובח וזה, אמר שיהיה, איך שאומרים, שיהיה מבסוט, שיהיה רגוע. נתן לו, והוא אומר, וואו, זה יין כזה משובח, אני רוצה עוד כוס. תביא לי עוד כוס. ואז, אז הוא אומר, וואו, אני אביא לו עוד כוס, מה יקרה? אז טוב, הוא אומר, טוב, עוד כוס. לבינתיים, שהוא נותן לו עוד כוס, מגיעים עוד גויים. ומולו, וואי, אנחנו גם רוצים, והוא לא יכול להגיד להם, הם יארגו אותו שם, הם לא להשאיר אותו חי. הם חייבים לשתות, בשבילהם זה כל החיות שלהם, כל השמחה שלהם. ואז הוא אומר, טוב, מה אני אעשה? השם יעזור, כאילו ניתן להם וניסה. והוא רואה שעוד גויים מגיעים, עוד גויים, והפריץ רוצה עוד כוס. בקיצור, מונים אותו משמיים לצאת. עד שנגמרה, איך שאומרים, כל החגיגה הזאת, הגיע כבר שעה לפני החג, הוא אומר לעצמו, איזה, לא נשאר לי כלום, אני רק אתחיל לנסוע עם הסוס. אני יגיע לא באמצע החג, באמצע הלילה של החג. אז הוא אמר, אין מה לעשות, אי אפשר לחלל את יום הכיפורים, אני אשאר פה לבד בבית, אבל מה, טוב, הוא סגר את המפעל איזה חצי שעה, שעה לפני החג, רץ לבית שלו, אמר, טוב, נתקלח לפחות לכבוד החג וזה, נאכל משהו, נשתה משהו, שיהיה לי כוח לצום את יום הכיפורים. ומה שקרה, זה, מה שקרה, הוא בא לבית, פתאום הוא אכל, שאתה אמר בוא נתחיל את יום הכיפורים, פתאום הוא נזכר שאפילו המחזור שלו, של יום הכיפורים, נמצא במזיבוז עם אשתו והילדים, ואז הוא ממש נשבר בליבו, הוא אמר וואי, גם לא מניין, גם לא הבעל שם טוב, גם לא אשתי, גם לא הילדים, גם לא סידור, הוא אומר שום דבר, גם כלום, אין פה בית הכנסת אפילו, אני נמצא בעיירה של גויים. אני פה הבית שלי בין גויים, אין לי, אני לבד פה בלי כלום, אפילו בלי סידור. והוא גם לא ידע איך להתפלל. הוא לא ידע את התפילות, אפילו אנחנו לא יודעים את התפילות שלנו כיפורים. זה, טוב, ואז הוא התחיל לפקוט לקדוש ברוך הוא, ממש עם לב נשבר, וזה התחיל לפקוט ממש, ולהגיד פסוקים, משהו הוא זכר כזה, שמה ישראל, השם הוא אלוקים. והוא לא ידע כבר מה להגיד, כאילו, אמר, טוב, הוא לא ידע מה נגיד, מודה אני עוד פעם, נגיד, מה נגיד כבר, כאילו, הוא לא ידע מה להגיד. אמר כל מיני פסוקים, ובכה, בדמעות, בואו נשב, והוא אמר להשם, תסלח לי, תסלח לי, תמחה לי, זה יום שאתה מוכל, תסלח לי, עשיתי עבירות, התחיל לעשות תשובה מהלב, התחיל לבכות. כל היום הכיפורים הזה, ממש עם דמעות, ונחלי דמעות, עם לב נשבר כזה, שאף פעם לא היה לו. וממש עד צאת הכיפורים בנעילה בכלל, הוא אמר, וואי, עכשיו זה נעילה, איפה אני ואיפה הנעילה? ננעלתי פה בבית, התחיל לבכות לקדוש ברוך הוא עוד פעם. ומה שקרה, בצאת כיפור, אחרי כמה שעות, דופקים לו בדלת, למחרת, מי מופיע שם? בעל שם טוב הקדוש ותלמידיו. וגם אשתו וילדים אחר כך חזרו.
ואז הוא אומר, ואז הוא בחר, אומר לו, אבא השם טוב הקדוש, הוא בחר לו, אומר לו, אבא השם טוב, תשמע מה קרה לו, אומר לו, אני אסביר לך. אומר לו, תדע לך שכל התפילות היו עצורות, ובזכות כל הדמעות והלב משבר שלך, הכל עלה לקדוש ברוך הוא. כל התפילות של כל עם ישראל של יום הכיפורים, הכל עלה דרכך בזכותך, בזכות שבכית, ולא הלך לך, והיה לך כל כך מר וקשה, ובכית והתרננת מהלב, זה העלה את כל התפילות בעצם. אז הוא אומר לו, אשריך, אומר לו, זכית, אל תצטער, זה אומר עכשיו תהיה שמח. מעכשיו מגיע חג סוכות, ברוך השם. ועוד כמה ימים מגיע חג סוכות, אז אומר לו, עכשיו תהיה שמח. לכן רואים מכאן, מהסיפור המפליא הזה, כמה כוח של יהודי אחד, של לב נשבר של יהודי אחד, שבעצם זה לא רק לעצמו, זה מעלה את כל התפילות של כל עם ישראל. זה הכוח שלפעמים בן אדם לא הולך לו, וזה מעלה את הכל. יש לו סיפור יפה שהיום ראיתי, על הבעל שם טוב הקדוש גם, שתמיד הבעל שם טוב היה נוהג לעשות את זה. עכשיו אנחנו נעבור גם לסוכות, לעניין של סוכות. מה המעלה של כל יהודי ויהודי שעושה סוכות? מה המעלתה של הסוכה? כמה יש כוח בסוכה? מה שרבי נחמן אומר גם בתורה ממחת, מי שרוצה ללמוד בליקוטי מורן, תורה ממחת. תורה ממחת זה מדבר בדיוק על הסוכה. אז מי שרוצה ללמוד את זה גם עם פירוש שלום מלכות של הרב ארוש, זה בכלל יסביר לו את כל התורה הזאת ממש, כל מילה ומילה. ולומר את התפילה הזה בלקוטי תפילות ממחת, זה אור הסוכה. מה זה אור הסוכה? אז כן, אז מסובר על הבעל שם טוב הקדוש, שפעם אחת, תמיד בסוכות הוא היה עושה סוכה עם כל הקולות שיש. כל הקולות שאפשר לעשות, הוא היה עושה. עם הקול השאלות, כולה היה קוראים לסוכת השאלות, סוכת הקולות. כבר לא ידעו מה זה הסוכה הזאת. ו... פעם אחת חלקו עליו, באו לשם צדיקים גדולים כאלה ואנשים גדולים, ליטאים כאלה, שלא הבינו מה הוא עושה, לא הבינו את הדרך שלו, כי הוא היה הראשון של החסידות, הבעל שם טוב הקדוש. ולא הבינו מה הוא עושה. ואמרו לו, הסוכה שלך פסולה. ככה התחילו להגיד לו, יש בזה הנה הרבה שאלות וזה, הכל פסול. ואז הוא עצם את העיניים וסגר את היד, פתאום הוא פותח את היד, יוצא לו משם פתק. הוא קיבל פתקה מהשמיים, פתקה מהשמיים. שמה כתובה? הסוכה של ישראל בעל שם טוב בן שרה, כשרה. וחתום על זה, חתום מתת שר הפנים. מתת זה מלאך קדוש. מלאך מתת. והוא מראה להם, הנה, תראו, הנה, אתם ראיתם ידיים שלי פתוחות ויצא לי, ואז הם נבלו. ואמרו להם, הנה, מיידים עליהם בשמיים שהסוכה הזאת כשרה. ואז הפתק הזה ניתן אותו בירושה לנכד שלו, בעל הדגל מחנה אפרים. והפתק הזה כל כך אהבו סגולות מיוחדות, שאנשים היו חולים במצב כל כך קשה, הוא היה שם להם את זה מתחת לקרית, והם היו מתרפים. כל מי שהיה צריכה אפילו לדות, הכל, הכל, זה. היה בזה כוח בפתק הזה, ממש לרפא חולים, לפקוד הקרות ומלא ישועות. עד שהוא נעלם, הפתק הזה, ואז משמיים הוא שאל, למה זה נעלם? אמרו לו שזה לא רוצה משמיים. למה? כי אנשים כבר לא מתפללים. אומרים, תביאו, תגידו, שביא את הפתק. במקום להתפלל, להשם, לבקש או לבקש סליחה, לעשות תשובה, לא סתם הבן אדם יכול לעשות תשובה, לבקש סליחה, או לבקש מהשם להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא, אמרו, תביא את הפתק וזהו, נתרפא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה בקשר איתו, שנעשה תשובה, שנבין למה בא לנו הדבר הזה. ואז אומרים הצדיקים, שאלו אותו, למה היה בזה עניין לעשות את הסוכה הזאת כולה כולות וכולה שאלות? אז הוא אומר שיש בזה עניין, הצדיקים אומרים שיש בזה עניין, כמו שדיברנו, כמו שאמרנו שעל היהודי הזה שבכה, בכה, בכה והעלה את כל התפילות, כך יש מצוות לפעמים שהצדיקים עושים אותם בדיעבד בשביל להעלות את כל המצוות של בדיעבד בעצם. אז הוא אומר, יש הרבה סוכות שעם ישראל עושים אותם בדיעבד. יש הרבה, אם נחפש סוכה, בן אדם, נראה שיש הרבה סוכות עם הרבה שאלות והכל בדיעבד כזה, זה לא לכתחילה. אז הוא אומר, וסוכה, אומר רבי שם טוב הקדוש, סוכה זה חסד. גם רבי נחמן אומר את זה כאן בתורה ממחת, שסוכה זה חסד לעולם, זה מוריד חסד ואור לעולם, אור של אמונה. וכמו שהרבי שמעון ברוך הוא כותב, מה לסוכה? זה צילה דמיינות הצלע האמונה,
שבן אדם נכנס לסוכה, אז הוא נמצא בתוך האמונה. אז זה חסד לעולם, זה אור של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז הוא אומר להוריד את החסד ואת האור הזה לעולם, להוריד את החסד ואת האור הזה לעולם, הוא אומר, רב שזה יהיה בכל הסוכות, לכל הדרגות, לכל הסוכות, לכל העולם. הוא אומר, אז מי יתקן את הסוכות האלה? שהצדיק עושה את הסוכה שהיא כולה שאלות בבדיעבד, זה מתקן את כל הסוכות שהן בדיעבד. כן? זה בעצם האור, זה התיקון. זה היופי, זה ככה הוא מוריד את האור לכל הסוכות. כמו שהיום שמעתי סיפור יפה על רבי יהודה זאב לבוביץ', שהוא היה ראש למדבר הצדיקים הנסתרים, הוא קבור בבני ברק, בפונוביץ', שהוא היה לשנתיים בערך, היה הרב של הרב שלום ארוש, הרב שלנו. אז מסופר עליו שפעם אחת ביום כיפורים, בכל נדרי, אומרים לו, התלמיד שלו, רבי אהרון שטרן, אומרים לו, הרב, כל נדרי, יום הכיפורים, בואי נלך, הוא אמר, לא, אני לא רוצה ללכת לבית הכנסת. אני לא רוצה ללכת לכל נדרי. אמרו לו, למה? הוא אומר, אני לא הולך לכל נדרי, אני לא הולך ליום הכיפורים, לתפילה לכל נדרי. אז אמרו לו, מה, זה התפילה הכי מיוחדת בשנה, בצדיק. בשעה 5, נכון? בסדר. אז שאלו אותו, אמרו לו, למה אתה לא מגיע לתפילה ביום הכיפורים? מה, זה כל נדרי, זה התפילה הכי מיוחדת בשנה. אז הוא אמר להם, הוא לא אמר להם שום דבר. הוא הלך לישון, בשעה 12 בלילה הוא קם, והוא קם בשעה 12 בלילה, ואז הוא אמר, הוא לבד, התפלל לבד בחדר שלו, אמר כל נדרי. הוא אמר כל נדרי, ואז הוא התפלל לבד, ואז אחרי, ממש שאלו אותו כל יום, למה הרב, למה עשית את זה? ואז בשמחת תורה הוא אמר, אני אגיד לכם למה עשיתי את זה. הוא אומר, כי בשמיים היה קטרוג מאוד גדול על עם ישראל, שמה אמרו, יום כיפורים, מילא כל השנה, יש אנשים רחוקים, מובן, הם לא באים לתפילה, בסדר. אבל יום הכיפורים, שזה היום הכי קדוש בשנה, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו גם, אני מוכר לכם את כל ההבנות, איך זה יכול להיות שיש יהודים שלא באים לתפילת כל נדרי? איך זה יכול להיות שיש כזה דבר? אז זה עשה קטרוג בשמיים, שרבי יהודה זאב לבוביץ' שמע את הקטרוג הזה, אז הוא אמר, גם אני לא מגיע. אמר, אני לא מגיע לתפילת כל נדרי. ואז מה אמרו בשמיים? אמרו, אם רבי יהודה זאב לבוביץ', יהודה זאב לבוביץ', הוא אדם כזה קדוש, רבי יהודה זאב, הוא לא הגיע לתפילה, אז גם יש אנשים שלא מגיעים לתפילה, אם הוא לא הגיע, אז גם הם לא מגיעים. ואז נגמר הקיטרוג. זה רואים גם מכאן את הכוח, שגם של יהודי אחד, מה הוא יכול לעשות בשמיים? שרואים את הבדיעבד, כמו שאמרנו מקודם על הסוכה, שהיא בדיעבד, לפעמים זה מעלה את הכל. הבדיעבד הזה של הצדיקים, זה מעלה את הכל. כמו הבדיעבד של רבי יהודה זאב, שהוא עשה את הכל נדר שלו בדיעבד, הוא לא עשה את זה במניין, לא עם ספר התורה, עשה את זה כאילו בדיעבד. אבל זה העלה את כל מה שלא מגיעים לכל נדרי, זה בעצם העלה את הכל. אז כאן רבנו הקדוש אומר, מה זה האור של הסוכה? האור של הסוכה בעצם, כמו שרבי נחמן אמר, אני יכול לקיים את כל התורה כולה, מפסידים אותי אפילו במדבר, אני יכול לקיים את כל התורה כולה, אז רואים את זה מסוכות, גם שכאן בתורה ממחית, מה זה האור של הסוכה? שמתפללים בכוח, תפילה בכוח, שיהודי מתפלל בכוח, זה כמו שכתוב, תסוכני בבית אלימי, והיא בחינת כוח התפילה, מה שמתפללים בכוח, כל עצמותיי תאמרנה. והוא בחינת סוכה, כמו שכתוב, בגידים ועצמות תשוחחני. כי כוח שהאדם מכניס בתיבות, הם כ"ח אדוון דעובדא דבראשית, שבהם נברא העולם. אז הוא אומר שהדיבורים שאדם מדבר בכוח הם עצמם הדיבורים של הקדוש ברוך הוא. וזה מה שכתוב, ואשים דבריי בפיך, כי הם עצמם דבר השם. כוח מעשיו. אז הוא אומר כאן, שבחסד הוא בחינת סוכה, בחינת חיבוק, ואשים דבריי בפיך, אזי ובצל ידי, כי סיתיך שהיא בחינת סוכה, שהיא בחינת צל יד, חיבוק יד אמין. אז כאן רבנו אומר, שבן אדם זוכה לקיים את מצוות סוכה, אז הוא זוכה לחיבוק יד ימין של הקדוש ברוך הוא. אבל אומר, וכל זה איך נעשה, אמרנו, זה, כל הבחינה של זה תפילה בכוח, שיהודי מדבר בדיבורים קדושים, מתפלל בכוח, זה בחינת סוכה. זה בעצם מרמז על ההתבודדות, שבן אדם הולך לקדוש ברוך הוא, מדבר עם השם, אז זה בחינת סוכה.
הוא נמצא עכשיו בתוך הסוכה של הקדוש ברוך הוא. אבל חז ושלום אומר, דיבורים שאינם דיבורים קדושים, גורם שנתעורר סוכת נוצרים, סוכת אקום, כמו שכתוב, אשר פיהם דיבר שווה, ימינה ממין שקר שהוא חיבוק לסית אחרה. אז הוא אומר, שחז ושלום בן אדם, זה מה שהרב שלום הסביר לנו גם את התורה הזאת, שבסוכה מאוד חשוב לדבר רק דיבורי תורה ותפילה ושמחה, וחז ושלום לא דיבורים לא טובים. למה? כי דיבורים לא טובים זה חיבוק יד שמאל. זה לא טוב, זה חיבוק של היצר, אבל חיבוק יד ימין זה רק חיבוקים, זה רק דיבורים קדושים. כשאדם זוכה לדבר דיבורים קדושים, בפרט בסוכה, אז זוכה לחיבוק יד של הקדוש ברוך הוא. וגם כאן הוא אומר שגם סוכה זה סגולה לבנים, וגם כאן הוא אומר שזה בדיוק מה שהבעל שם טוב אמר, שסוכה זה חסד, שזה מוריד חסד לעולם. וגם סוכה זה מי הריב להתהפך לרבי. כאילו מה שיש בסוכה כוח ממש גדול וסגולות מאוד גדולות, להפוך את כל הריב בעצם, מה זה הריב? זה כל המלחמות והדברים הקשים של עם ישראל, להפוך את הכל לקדושה. ויש כאן סיפורים, כמה דברים יפים מרבי לוי יצחק ברדיצ'וב על הסוכה, על הסוכה והלולב והאתרוג, שמנהג רבי לוי יצחק ברדיצ'וב היה נוהג לקום ביום ראשון של החג סוכות לפנות בוקר. ומה הוא היה עושה? מחכה בחיליון עיניים לנצח עמם, והוא היה ממש רץ למקווה, טובל, מגיע לארבעת המינים, ובאותה שעה היו מתאספים הרבה מהחסידים שלו כדי לענות אמן על הברכה שלו. ואז הוא היה לוקח את ארבעת המינים והיה חוטף אותם ובערך בתוך שמחה והתלהבות על נטילת לולב ושהחיינו. ופעם אחת היה שם איזה דיין אחד שהוא לא היה חסיד, הוא לא הבין את הדברים האלה, כאילו מה הוא כל כך שמח על המצווה הזאת. אז אחד החסידים ראה שהוא קצת כזה מזלזל בשמחה של רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, אז הוא אמר לו, אז הוא התחיל לשיר לו, ושמחת בחגיך, הוא שר לו את השיר ושמחת בחגיך, כאילו כתוב ושמחת בחגיך, מה אתה מתפלא ומה אתה מזלזל ברבי לוי יצחק ברדיצ'וב שהוא שמח במצוות. מה לא כתוב ושמחת בחגיך, התחיל להשאיר לו ושמחת בחגיך, מה לא כתוב בתורה ושמחת בחגיך? אז רבי לוי יצחק ברדיצ'וב אמר לתלמיד שלו, הוא אומר לו, גם אם לא היה כתוב ושמחת בחגיך, עצם זה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותי ליטול ארבע מינים ולברך עליהם ולשבת בסוכה, הוא אומר, מעצם זה אני שמח גם לי שכתוב ושמחת בחגיך, כל שכן שכתוב. אז אומר לו, מה, הקדוש ברוך הוא מצווה אותך לקחת ארבע מינים, ליטול אותם ולברך עליהם, אתה לא תהיה בשמחה? אז הוא אמר לו, החסיד הזה, השם כאילו לבן אדם הזה שמנגד, השם יעזור לו, שהוא לא שמח במה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו. הוא אומר שמלך מצווה אותך, תהיה שמח שבורא עולם מצווה אותך. אז הוא אומר שמרוב שמחה גם שפעם אחת הוא לקח את האתרוג שלו מתוך מקום שהיה שם דלת זכוכית וזה נשבר ונפצע לו היד, אפילו לא הרגיש את הפציעה שקרתה לו ביד, מרוב שהוא היה שמח לחטוף את המצוות. וגם מסופר עליו פעם אחת שהיה שנה אחת עם חוסר גדול באתרוגים, בקושי השיגו אתרוג אחד לכל הקהילת ברדיצ'וב, השיגו רק אתרוג אחד. למי הביאו את זה? כמובן לרבי לוי יצחק ברדיצ'וב. אז מה היה שם? אמרו, טוב, רבי לוי יצחק ברדיצ'וב ייקח את יטול את האתרוג, וכולם, כל העיר יעמדו שם בשורה, קודם כל הרבנים המכובדים ואחר כך פשוטי העם. אז היה לרבי לוי יצחק ברדיצ'וב שמש קבוע, הוא התחיל לחשוב, הוא אמר, מה זה עכשיו? אני פה פותח את הדלת לכל האנשים, באים הרבנים, קודם כל רבי לוי יצחק ברדיצ'וב מברך על הלולב והאתרוג, ואחר כך אז הרבנים החשובים, אחר כך האנשים החשובים, אחר כך הוא אומר ככה עד האנשים הפשוטים, ואז אני בסוף אולי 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 יצא לי לברך ככה לפני בין השמשות כבר את הזה. הוא אומר, אז מה, למה שהיא גרה חלקי? אז הוא אמר, מה הוא יעשה? שרבי לוי יצחק ברדיצ'וב הולך למקווה ולטבול, אני מהר מהר אקח את הלולב והאתרוג ואברך עליהם על מצוות לולב, ואז אף אחד לא ישים לב, אני הייתי הראשון, ואף אחד לא ישים לב. ואז רבי לוי יצחק ברדיצ'וב באמת הלך למקווה ולטבול, לפני הנטילת הלולב, ואז השמש הזה הגיע, אבל כולו רעד, כולו פיחד, כאילו וואו, אני נוגע באתרוג בלולב של רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, שהוא צריך הראשון לברך עליו,
אחרי כוונות וייחודים במקווה שהוא עושה, כל ההכנות שהוא עושה. אז הוא אומר, מרוב פחד שהוא ראה, האתרוג נפל ונפסל. האתרוג נפסל, נפסל לו, נשברה לו הפתמה שלו. והוא כמעט התעלף מרוב צער, וזה התחיל לבכות, אומר, וואי, מה אני אעשה? הוא אומר, מה אני אעשה? גם הצדיק לא יברך, גם כל הקהל לא יברך. ואז הוא אמר, אין מה לעשות, אני חייב להגיד את האמת לצדיק. ואז רבי לוי יצחק ברדיצ'וב חזר מהמקווה אחרי כמה זמן, והוא רואה את השמה שלו ממש בוכה ובצער גדול. הוא אמר לו, מה קרה? שמשיה יקר, מה קרה? בוא נגיד לך את האמת, אני חשבתי על זה שאתה תיטול את הלולה ואת האתרוג, וגם התלמידים, ואני אולי אזכה ביום הראשון בכלל, אולי אני לא אזכה בכלל לקחת לטול את האתרוג. אז אמרתי שאתה הולך למקווה, אני מהר ככה, אבל מרוב פחד ורעדה, רעדו לי הידיים, נפל לי האתרוג, נפסל. מה אני אעשה? אז תראו מה זה צדיק, מה זה צדיק אמיתי. הוא אומר שרבי לוי יצחק ברדיצ'וב לא כעס ולא רגז עליו בכלל, אלא נטל בשתי ידיו את האתרוג ואת הלולב ואמר, את האתרוג ואמר בהתלהבות גדול כדרכו בקודש, והמליץ לפני הקדוש ברוך הוא. מה הוא אמר? תשמעו טוב, ריבונו של עולם, ראה נא כמה חביבות הן המצוות על ישראל, עד שבשביל זריזות קיום מצוות אתרוג העמיד יהודי פשוט כשמע שלי את עצמו בסכנה ליפול את האתרוג, ובלבד שיוכל להימנות על הזריזין מגדילים למצוות. אומר, ההפך, הוא עשה מזה המלצה וקו זכות על עם ישראל. אמר, ריבונו של עולם, תראה כמה המצוות חייבים על עם ישראל, שאפילו שהוא, זה יכול להיות שזה ייפסל האתרוג, הוא הבין את עצמו בסכנה שכל הקהל לא יזכה באתרוג הזה, בשביל שהוא יזכה בזריזין מגדילים למצוות. אומר, ריבונו של עולם, תראה כמה הבנים שלך אוהבים אותך והם חשובים. אז אומר, רק תראה, הקדוש ברוך הוא, זה הצדיקים, הם הופכים את ה, את, איך שאומרים, את ה, את ה, את השגגות, את הזונות, הכל לזכויות, הכל למצוות. ונסיים בסיפור יפה, שהוא אמר, לעתיד לבוא, רבי לוי יצחק ברדיצ'וב אומר, לעתיד לבוא, יזמינו את כל הצדיקים להיכנס לסוכתו של, סוכת אורו של לוויתן. הוא אומר, ואני לוי יצחק, גם אני יהיה לי חשק להיכנס לאותה סוכה, גם אני רוצה להיכנס לסוכה של הקדוש ברוך הוא, שהשחידה תהיה שם. הוא אומר, בוודאי יעקב אותי המלאך בכניסה וישאל בכעס, מניין אתה מגיע, אדם פשוט כמו אותך, אתה רוצה להיכנס פה בין הצדיקים, בתוך השכינה הקדושה, מאיפה אתה, מי הרשה לך להיכנס? הוא אומר, אבל אני אגיד לו, אל תיכעס עליי, לסוכה שלי, נתתי גם לאנשים פשוטים להיכנס, בכלל לא התבאשתי בהם, אז גם אתה, אני אדם פשוט, אל תתבאש בי, תכניס אותי. אז הוא אומר כאן, שבאמת, זה, נגיד את זה, את הדבר החשוב הזה. הוא אומר, זה מאוד חשוב, בפרט בחג, בשמחת בחגיך, אומרים שכל החגים, כל האור של החג, זה דווקא שבן אדם מכניס לסוכה של האורחים, גם את המסכנים, גם את הפשוטים, ואז הוא יזכה בסוכת אורו של לוויתן, בסוכה של הקדוש ברוך הוא, של השכינה של הצדיקים, של סוכת כבוד, שיגידו לו, אתה לא יכול להיכנס, הוא יגיד, מה, נכון, אני פשוט, אבל גם אני הכנסתי אנשים פשוטים לסוכה שלי, ולא לא התביישתי בהם, אז גם אני פשוט, אל תתביישו בי, ואז הוא יזכה גם להיכנס. הוא אומר, לכן, כל האור של החג הזה בעצם, של סוכות, כל החגים שהשם נותן לנו, זה בשביל שנשמח את האורחים, את החברים, את המשפחה, את העניים, נשמח אותם, נכניס אותם לסוכה, ניתן להם לאכול ולשתות, ונקיים בשמחת בחגיך בעזרת השם, והיית שמח שלכם ולכל עם ישראל, חג שמח, חג מלא אמונה ושמחה, ולנצל כל שנייה וכל רגע את הסוכה בתפילות לקדוש ברוך הוא, בשמחה ובהכנסת אורחים, בעזרת השם, בשמחת בחגיך והיית שמח. ושמחת בחגך והיית שמח. לא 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 לא. שיהיה לכולם חג שמח בעזרת השם יתברך, מלא אור ושמחה, אמן.